פלרינג, להטוטנות בר, כל שואו שהוא מעבר לבוא ולהכין את הקוקטייל בצורה שהיא רגילה ולפעמים קצת משעממת, בצורה של אש, את זורקת בקבוקים באוויר, קסמים, מפיות, חידות, כל דבר שהוא מעבר להכנה סטנדרטית של הקוקטייל, על מנת שהלקוח יכול ליהנות גם בזמן שהוא ממתין, וגם יכולים להסתכל על הבן אדם עובד. אני הרבה פעמים רואה אנשים מגיעים לבר, מסתכלים על הברמן עובד שעות עם כוס בירה. ברמן שלפי דעתי נותן ויודע להשתמש באומנות הפלרינג, יכול להגיע רחוק יותר מבחינת מזיגות, שפת גוף הרבה יותר מהירה, הוא יודע יותר, הוא מבין יותר, יש לו כימיה יותר עם העבודה עצמה. זה משהו שמאוד מתחבר לכל נושא הברמן, כאילו זה לא רק פלרינג שזה משהו בפני עצמו, זה גם פלרינג וזה גם להיות ברמן, וזה ביחד, המכלול הזה נהיה עוצמתי. האמת שלמדתי פלרינג פה לפני שנה ו4 חודשים פה, בכיתה הזאת פה בזמן אמיתי. ההדרכה פה מתבצעת על בסיס יומיומי. אנחנו באים, יש לנו קבוצה של תלמידים, כיתות של 15 ל-20 תלמיד. הייתי ברמן לפני הקורס ורציתי לבוא לפה לקורס כי שמעתי שזה באמת מעשיר את הידע. אחרי שהשתלבתי באמת בשוק אני באמת מבין למה רוב בעלי המקומות מאוד מחשיבים את התעודה כתנאי בנקר להיכנס לעבודה. מה שאת לומדת פה היא מעבר למותגים ולקוקטיילים, את לומדת פה סדר עבודה, את לומדת פה על הכלים בבר, את לומדת באמת לעבוד בבר, שגם שהייתי ברמן מעל 2.5 לפני שעשיתי את הקורס, הקורס חידש לי עולם ומלואו, הוא שינה לי את כל מה שידעתי וכל מה שחשבתי, הוא סידר לי את הדברים. כיום אני יכול להגיד לך לצורך העניין שאם תלכי למסעדה והמלצר שלך לא ידע להגיד לך ממה מורכבת המנה שרשומה לך בתפריט, ואיך היא מגיעה ומאיפה היא מגיעה ובאיזה תנאים היא עומדת, ואת תרצי לדעת את הפרטים האלה כי באמת חשוב לך לדעת מה את מכניסה לגוף שלך, אז את לא תוכלי במסעדה הזאת, אני מבטיח לך. המקום הזה נותן לך הרבה מאוד סדר בראש, הרבה מאוד ידע, שמפה אפשר להתקדם אינסוף. הרבה אימונים זה לרדת לפארק, שעות על גבי שעות, לא להרגיש שיש כלום מסביב, יש רק בקבוקים, שייקרים, ולתת כמה שיותר שואו. מעבר לזרוק בקבוקים והשואו, מה שאת רואה באופן גלוי מאחורי הבר, רכשתי רמת קורדינציה שהיא טיפה אחרת. למדתי שיש דברים שהם קריטיים יותר כרגע, זאת אומרת, נגיד לתפוס בקבוק שהוא קצת יותר קרוב מאשר שייקר אחר, זה דברים שהשפיעו עליי בעבודות אחרות. בבר אני הרבה מאוד זמן כבר יכול להגיד שאני שולט ועובד בלי להסתכל בשתי ידיים, מולטיטאסקינג. אני מאוד מאמין שברמן שבאמת רוצה להיות ברמן טוב ובאמת להתקדם עם המקצוע הזה הלאה, כי יש שלל ענפים שאפשר באמת להתפתח מהמקצוע הזה בתור עצמאי או בתור שכיר, ובסופו של דבר לדעת סדר פעולות נכון ומולטיטאסקינג, שזה דברים שהם הבדל בין שמיים לארץ. את צריכה לעבוד בתור מכונה ואת הרגש האמיתי שלך לשמור ללקוחות שלך. זה הכל, זה שירות לקוחות נכון, וזה חלק מהדברים שהפלרינג מעביר לך. כן, תראי, יש הבדל בין ברמן שסתם מוזג לך וברמן שעושה לך להטוטים. זה משהו הרבה יותר מושך. את יוצאת כדי לקבל איזושהי חוויה כאילו הרבה יותר יפה, הרבה יותר נעימה מסתם לשתות בבר, כי את זה אפשר לעשות בכל מקום. אז כן, אז זה הרבה יותר נעים לי. בטח, בלי ספק. תשמעי, מגיע לו אם הוא יתאמץ. בדרך כלל כן, זה משפיע על הטיפ. כשבן אדם מתאמץ ועושה את העבודה שלו הכי טוב שהוא יכול, אז בכל מקצוע זה ככה. פלרינג משדרג את החוויה של הישיבה בבר, אין ספק. בליק, ממש. וואו.